אתמול פגשתי לקוח שסיפר לי שאחד הספקים שהוא לקח לעסק שלו פשוט נעלם בתקופת הקורונה. נעלם, קיבל כסף ונעלם. לא ברח, אלא פשוט לא יכול לספק לו שירות. One man show, הוא עובד לבד כמו שאתם מבינים, והוא לא יכל לספק את השירות שאותו הוא הבטיח והשאיר לו את העסק, מה שנקרא חסר עונים. הוא סיפר לי בצער רב שהוא ניסה לחסוך והוא לקח אותו במקום לקחת חברה גדולה, ואני לא רוצה להגיד מה התחום שלו כדי לא חס וחלילה להכפיש, אבל תדמיינו נגיד שזה טכנאי מחשבים. ובמקום לקחת חברה שלוקחת ריטיינר של 2,500 שקל בחודש, הוא לקח מישהו שלוקח 2,000 שקל בחודש, אבל הוא עובד לבד. ועכשיו מה קרה? בתקופה כזאת, בתקופת הקורונה, נגיד שאותו בחור הוא בקבוצת סיכון והוא לא יכול לצאת מהבית. מה שקרה באותו רגע, פשוט החברה שלהם מושבתת. הם לא יכולים לעבוד והם תקועים רק בגלל שהוא ניסה לחסוך קצת. אחד הפרמטרים שאתם צריכים לקחת בחשבון כשאתם לוקחים שירותים זה אם החברה הזאת באמת תהיה מסוגלת לתת לכם את אותה רמת שירות כמו שאתם מנסים לחסוך. אני גם מנסה להוציא את העסקה הטובה ביותר ולא מחפש תמיד לשלם הכי הרבה, אבל אני מוכן לשלם עבור השירות שאותו הייתי רוצה לקבל. ואם לדוגמה זה משהו כמו מחשבים, במקרה זה לא מחשבים, אבל בוא נגיד שזה כמו מחשבים, אז אני יודע שאני צריך פה זמינות ואני צריך מישהו שיקח עליי אחריות כל הזמן ומישהו שיהיה מעודכן בכל מה שקורה בשוק, ואני לא רוצה שפתאום יהיה מצב שאני ערום, אני נשאר לבד, וזה מה שקרה לו. אז אתמול הוא הגיע אליי וככה הצטער מאוד על מה שהוא סיפר, ושלחתי אותו הביתה לעשות שיעורי בית ולהבין שהוא צריך להסביר למנכ״ל שלו שהגיע הזמן להחליף את הספק שבו הוא משתמש אם הוא רוצה לקבל שירות יותר טוב ולא רק לחפש איפה לחסוך. אז הנה עוד נקודה, שבמיוחד בתקופה כזאת עכשיו כמו בקורונה, אתה פתאום רואה מי ספק טוב ומי ספק לא טוב, מי ספק שמאמיס עליך שירותים ונותן מעל ומעבר ואומר לך אני פה גם בתקופה הזאת. לדוגמה, יש תוכנה שאנחנו משתמשים בה לניהול תזרים מזומנים, תוכנה מעולה, ואני יכול להגיד לכם שעכשיו בתקופה הזאת הרוב האנשים צריכים תזרים מזומנים והם תגברו את המוקדים וממשיכים לתת שירות, וזו חברה רצינית שאתה יודע שאתה יכול לסמוך עליה. אז בזמנים הקשים באמת, אז אתה מגלה מי מקצוען ומי לא, וזה בטח לא הזמן לנסות לחסוך. אז יאללה חברים, שיהיה לנו המשך יום טוב. אם אתם מחפשים עוד טיפים ייעוץ עסקי, יש לי ערוץ ביוטיוב, אני לא יודע אם אתם עשיתם שם סאבסקרייב, אני אגלה לכם סוד, כל הסרטונים עולים קודם כל לשם. יאללה, ביי ביי.